שלום, שמי סניה ולדברג, אני מומחה לשיווק דיגיטלי. אני שמעתי על מכון בראומה במקרה מחבר שלי, איש עסקים שהביא לארץ מוצר שפותר לך כאבי ראש במקום לקחת כדור, שתוך כדי הפגישה הוא מספר לי שהאמת שהוא לא מזמן שמע על משהו אחר שפותר את כאבי הראש אחת ולתמיד. זאת אומרת, לא צריך כל פעם להשתמש במוצר שלו, אלא זה פותר את כאבי הראש אחת ולתמיד. אני התחלתי להתעניין והוא סיפר לי ש... הם פותרים את כל סוגי הכאבים שיש בכללי, כל כאב חוני, כמעט כל כאב חוני, בסדר, לא את כולם, כמעט כל כאב חוני. ואני אמרתי, וואלה, לאשתי יש בדיוק עכשיו כאב בכליות שלא עובר מאז שעברה ניתוח, הייתה לה תגובה אלרגית לאנטיביוטיקה, והרופאים אמרו לה, זה מה יש, עד שזה יעבור. אז אני הכרחתי את אשתי ללכת לשם, הכרחתי אותה להתקשר, לעבור טיפול, והאמת שאחרי טיפול אחד הכאב עבר לגמרי, מאז לא היה לה את זה בכלל. והיו לה עוד כמה בעיות שהיא טיפלה בהם בהמשך, שם כבר היא לקחה שלושה טיפולים, וזה באמת עבר, ומאז כל פעם שיש לי איזושהי בעיה בריאותית, משהו לא בסדר איתי, ישר אמרתי, תתקשר למכון בראומן, תתקשר למכון בראומן, תתקשר למטפלת הראשית זאת שטיפלה בה שם, והאמת שגם לי הייתה איזושהי בעיה מאוד מציקה כבר כמה שנים, זה כזה בא והלך, היה לי שול כרוני נורא מעצבן, מי שמכיר אותי יודע, זה היה מציק, אני אפילו לא יכולתי להגיד את כל זה ברצף בלי לעצור, בלי להשתל פעם אחת, בלי שהיה לי צינון או כלום, והרופאים ניסו למצוא, להבין מה זה, שום דבר, אף אחד לא אמר לי כלום. כשבאתי למכון בראומן, המטפלת הראשית אמרה לי ישר, זה לחץ, אתה פשוט כל הזמן לחוץ, תפסיק את זה, וזה יעבור לך. והיא עשתה לי טיפול הרגעה, ובאמת אני הפסקתי להשתל, עברתי אחר כך עוד שני טיפולים, ועכשיו השיעול עבר כמעט בכלל, פעם ב... יש לי שיעול, כשאז היה לי את... כפי ממש, כאילו בא לי להקיא ואני פשוט משתהל. וזהו, ואני ממש התלהבתי מהאבחון שלה, ואני גם התקשרתי לאחר כך שהייתה לי בעיה מאוד מאוד רצינית בסינוסים, היה לי צינון עצבני, הסינוסים שנסתמו, זה הרגיש כאילו מישהו פשוט קשר לי חבל כזה ככה מסביב לראש ולא מגיע דם, והראייה שלי התרפלה כתוצאה מזה, וגם עברתי שם טיפול ותוך 10 דקות עבר לי הכאב בכלל, הסינוסים התנקו אחר כך במהלך כמה ימים, זה כבר הגוף לבד עשה, אבל הכאב עבר ישר, זאת אומרת אני יכולתי לחזור לעבוד, לא יכולתי לעבוד יומיים בגלל הדבר הזה. אז מאז כל פעם שמישהו אומר שהוא סובל מאיזשהו כאב, שמשהו מציק לו, בעיה כרונית, אני ישר נותן את הטלפון של המטפלת הראשית, אומר תתקשר, תגיד לי תודה אחר כך, ובאמת אומרים לי תודה אחר כך. אז אני ממליץ לכולם, כל מי שיש לו בעיה כלשהי, בעיקר כאבים כרוניים מהדברים שמצוינים באתר, ממליץ להתקשר עכשיו, אל תחכו, חבל לסבול. אני כל פעם הדבר הראשון שאני עושה זה מרים טלפון לשם, אחר כך הולך לרופא במידה ו, למרות שמאז לא הייתי אצל רופא אז בכלל. אז תודה רבה ובהצלחה לכם, תרגישו טוב.